4. יאללה. אוקיי. הדבר הזה, סבא שלי נגע לי בדברים, ואז הפעלתי את הדבר הזה. כאילו, אתם לא תראו כל כך טוב, אבל יש פה עדים, מי שאוהב ומי שלא. עכשיו אני מסתרת את זה, כאילו. אני שנייה אחזיר אותה מהמקום. אז את השרשרת הזאתי, אני שמה ליד המיטוש. ככה היא נראית. אני מתאהבת עליה. טוב, אני מכבה את זה, אבל זה עושה לי טיפה בחילה. בואו לחלק 4. למה נגמר לי הזמן? או שזה חלק 5.